ראשון במוינשט, ואיתנו רז ונועה. נועה, האם תרצי לספר לנו איך היה אצל המלחין אנסקו? כן, ראינו את הכינור שלו ויו, היו שם שני כלבים כאלה חמודים, והיה שם כלב שממש מקסים. ורז, איך היה בקהילת היהודים והשבים? היה נחמד, זה בעוגה. העוגה הייתה פשוט מדהימה. ואז חשבתי על המתכון, ואיך להכין את זה בבית, ואז הזכרתי שהם לא יודעים אנגלית, וקניתי סוודר! מדהים! עכשיו, יש לנו משהו חדש בתוכנית. תוכנית בישול עם גיא. תודה רבה לך, בניה. היום נכין לכם את מה שאכלנו לארוחת הבוקר. דגני בוקר. על מנת להכין דגני בוקר תצטרכו קערה, תצטרכו דגני בוקר מכל סוג, שלא תצטרכו חלב. זה יכול להיות חלב עיזים, זה יכול להיות חלב פרות, יכול להיות חלב סויה, אני ממליצה על חלב שקדים אורגני, וכמובן שתצטרכו כפית או כף לבחירתכם. קחו את הקערה ושפכו לתוכה את דגני הבוקר. אחרי ששפכתם את דגני הבוקר, הוסיפו מעל את החלב בבזיקה קלה. כמובן שתצטרכו להכניס את הכפית או הכף. והרי לכם דגני בוקר, במקרה הכינותי מראש. בחזרה אליך, בניה. תודה, גיא, עשית אותי רעב. ואיתנו היום השחקני הכדורגל, אחרי משחק סוער במכרות המלח. עינב וניב. היי, עינב, האם תרצה לספר לנו איך היה ההרגשה אחרי להדוף כל כך הרבה גולים? הרגשה טיפה מלחיצה שהכדור ייכנס, אבל שמחה שיצרתי להדוף, כי זה מה שישר מהכדור. יפה מאוד, עינב. וניב, איך היה להפגיע את שער הניצחון אחרי כל כך הרבה גולים? זה היה מאוד מרגש, במיוחד שאתה מתחת לקרסי מלח, זה באמת היה מרגש. עברתי שמאלה ימינה, הבקעתי שלוש, עוד אחד, ואני חשוב לציין שזה היה... תודה לשחקני הכדורגל. אוקיי, עכשיו שאלה אחרונה. נועה, איך היה בפארק בערב? היה ממש נחמד, היה שם דברים כל כך מיוחדים, לא, אין דברים כאלה בארץ. מקסים, ופה הסתיימה התוכנית, ונתראה בשני במולש!